מה ששמעתי, זה יכול להיות שהעצומת לב הייתה... את חיפשת שקט. את חיפשת את זה? כן. עם מה? ניסיתי למקד את זה בשמיעה. אז חיפשת את זה, את השקט עם המחשבה. מחשבה לא יודעת מה זה שקט, רבותיי. היא בתנועה, היא, אם ניקח את זה באנגלית, מחשבה זה sound, כן? הגוף זה noise, מחשבה sound, מי שאתם זה silence. Body noise, mind sound, the source is silence. Only silence knows itself. רק השקט מודע לעצמו. וזה לא משהו שמהנקודת המבט של המחשבה צריכים להבין. המחשבה לא יכולה להבין את מה שהשקט יודע את עצמו כשקט. אני אתן המחשה. כשאת חווה את עצמך כשקט, חווית כבר את עצמך כשקט? אז עכשיו המחשבה בתוך השקט תגיד, הנה, אני חווה עכשיו שקט. רק זה תנועה מנטלית בתוך השקט. אוקיי? תראו את זה. עצם הראייה הזאת, האשליה שהמחשבה היא השקט, מתפוגגת. כן? בעצם דרך המילים האלה ישר מתבהר התעתוע, נכון? בתוך כל אחד, איך זה, איך שזה קורה. ההתבהרות הזאת היא מאוד חשובה, כי היא מביאה אור פנימי. כן? ישר זה עושה... מתגלה האשליה, איך היא עובדת. אז אם את מחפשת שקט, אז עכשיו התודעה האקטיבית, תקשיבו לרעש. תמקדו אותה על האובייקט, ואחרי שהיא לרגע ממוקדת באובייקט, תסתכלו לתוך משהו ריק. אסביר. כשממקדים אותה על האובייקט, המחשבה נעלמת, נפתח מרווח, נכון? אתם המרווח הזה. אז תסתכלו לתוך המרווח. מי שמסתכל לתוך המרווח, זה המרווח עצמו מסתכל לתוך עצמו. שזה אתם. כי אם זה לא הייתם אתם, הייתם נעלמים. תחושת הקיימות של עצמכם הייתה פשט, גון, נעלמת. זה לא החוויה של אף אחד. בסדר? זה אומר, דיברנו עוד פעם על עוד נקודת כניסה שהמחשבה פשוט מתמזגת לתוך הדממה. ואז במרווח הזה תתעניינו במרווח. וזה נראה כאילו אתם מתעניינים במרווח, נכון, כי אתם המרווח שמתעניין בעצמו. זה לא ישות נפרדת שם. זה אתם. זה התחושה של עצמכם. היא התחושה הכי בסיסית, הכי ראשונית, והכי ממשית גם.